שלום לכל הצופים, שלום גדעון. היום, שלום. היום אנחנו ממשיכים בשרשרת הראיונות שלנו בנושא צו 8 להתעוררות ואנרגיית חיים. אז במפגש הקודם דיברנו על תדרי האור בהיבט מדעי ותודעתי, והיום אנחנו נדבר על תדרי הצלילים. אז אני שמחה מאוד לארח היום לראיון את גדעון דנור, בנושא היכולות המופלאות של תדרי הצלילים. אז גדעון, אני הבנתי מהשיחה שלנו שהיית כלכלן במשך שנים, אז איך הגעת משם להיות מטפל הוליסטי לריפוי בצלילים? כן, אז כמו שאומרים, נתפסתי בכלכלתי. אני במשך הרבה שנים הייתי כלכלן. מה שהביא אותי בעצם לכל הנושא הזה של ריפוי הוליסטי, היו הבנים שלי שסבלו מלקויות למידה, ואז אני הלכתי ולמדתי את שיטת אלבאום, ואחר כך הלכתי והתפתחתי, אבל שיטת אלבאום היה שיטה מאוד מאוד קשוחה, ושבאמת עזרה לבנים שלי, אבל הייתה שיטה מאוד מאוד קשוחה, ואני חיפשתי משהו רך. ומה שקרה זה שעשיתי יום הולדת לאח שלי, ושהוא היה בן 50, והוא אוהב מאוד מאוד מוזיקה. ואז כדי לשמח אותו הזמנתי נגן שקוראים לו שיר סופר, והוא ניגן ביחד עם עוד נגן אחד על כל מיני כלי מיתר וכלי נגינה, ושהוא ניגן על קערות זה מאוד מאוד רומם את רוחי. אבל אז הוא השמיע את שירת האוברטונים שהיום אתם תזכו לשמוע אותה, וזה ממש העיף אותי, אני הרגשתי אושר, והחלטתי שאני הולך ללמוד את הנושא הזה ולעסוק בו. אז הנה לכם איזשהו דוגמה. המשך יבוא בדרך, אבל מה שמאוד חשוב לי להגיד, שמה שאני גיליתי, קודם כל פיתחתי שיטה משלי של טיפול בצלילים, שהצלילים יכולים להוריד סטרס, יכולים להשפיע על המון המון פרמטרים בחיים שלנו, ופשוט לעשות שינויים, ואנחנו על חלק מזה נדבר פה בהמשך, אבל מה שחשוב לי להגיד זה זה לא מקרה שהדבר שהכי פופולרי בעולם זה מוזיקה, כי מוזיקה משנה את המצב רוח, מוזיקה משפיעה על היכולת שלנו למשל קצב, כן? אם אני עכשיו אתחיל, אתם תרגישו משהו, מה? אני לא יודע בדיוק, אבל כל אחד ירגיש משהו, כי המוזיקה ישר מגיעה אלינו ומשפיעה עלינו. אנחנו בהמשך, אנחנו נראה איך זה משפיע על הגוף שלנו, שפשוט הגוף שלנו בנוי בשביל הצלילים. אז אם אני אקח את זה לעוד שלב הלאה, אנחנו גם נדבר איך זה תיראה הרפואה העתידית. תארו לעצמכם שאתם הולכים ויושבים אצל הדוקטור, והדוקטור מתחיל להשמיע לכם כל מיני תדרי צלילים, ופתאום קוראים לכם כל מיני דברים, וואו, זה אבל כל מעניין. זה בהמשך. אז מעניין אותי לשאול אותך, אני מאוד אוהבת ששומעים מוזיקה עם בס גבוה, שממש מרגישים את זה ככה רוטט בגוף, אז למה זה בעצם קורה, איך הצלילים משפיעים על הגוף בעצם? אז מה שמעניין זה שאנחנו בעצם, כשאנחנו מסתכלים, אנחנו רואים אנשים, נכון? רואים משה, חיה, דוד, אבל אם היינו מסתכלים בעיניים אחרות, היינו רואים תדרים, כי כל בן אדם הוא תדר נפרד, ולכל איבר בגוף יש תדר נפרד, והמשמעות היא
בעצם מה זה בריאות ומחלה? בן אדם שזורם כולו הוא בריא, ובן אדם שיש בו כל מיני תקיעויות, אם אנרגטיות או פיזיות, אז הוא חולה. ובעזרת הצלילים בעצם, אנחנו יכולים להשפיע על כל הקטע הזה של גוף האדם. למה? למה זה עובד? למה שאני משמיע את הצליל הזה, אז פתאום אתה יכול להגיד, אוי, אני מרגיש, זה מעצבן אותי, זה יכול להיות שתגיד, אוי, איזה צליל מדהים. זה מדהים, מה? מרגישים את זה ממש בתוך הגוף. כן, ולמה מרגישים את זה בתוך הגוף? איך הגוף שלנו בנוי? 80% עד 90% נוזלים? ואיך העורקים וכל החלקים שיש לנו בגוף, והאטומים, את הרי מומחית לנושא הזה של מיקרוסקופיה, אז כל הנושא הזה של אטומים, שהם נמצאים באיזשהו ריק, אז מה שקורה שברגע שמגיע גל קול ופוגע בגוף, הוא מתחיל לשנות את כל הסדר בתוך הגוף. זאת אומרת, תדמיינו לעצמכם למשל, שאתם הולכים לאיזה בריכה וזורקים אבן. מה קורה? האבן מתחילה להתפשט, פוגעת בצדדים ומתחילה ליצור כל מיני גלים נוספים, וזה בעצם מה שקורה שזה קורה בגוף. הצליל שפוגע לא פוגע, בוא נגיד עובר, מהדהד על הגוף, גורם לגוף לשינוי. עכשיו, איך אנחנו יודעים? איך אנחנו יודעים שזה גורם לשינוי? איך באמת? קודם כל החוויה, כן? ברגע שאתה שומע, והצלילים והקערות מונחות על הגוף, וברגע שאנחנו מסובבים את הקערה בצורה כזאת, מה שקורה, כל הוויברציה עוברת מהקערה אל הגוף ומרטיטה אותו. קודם כל זה גורם לתחושה של רוגע. ודבר שני שזה עושה, זה גם משפיע על הגלים של המוח. אבל תכף נגיע לגלים של המוח. לפני שנגיע לגלים של המוח, אני רוצה להסביר שמכיוון שלכל אחד מהאיברים שלנו יש תדר, אז אם אנחנו נהדהד לו את התדר שלו, הוא כאילו יחזור למצב שלו הטבעי. כי בזמן מחלה או בזמן לחץ או בכל המצבים האלה, מה שקורה, האיברים בעצם יוצאים מהתדר הטבעי שלהם למקום אחר, ובעצם דרך ההדהוד אנחנו מחזירים אותם. אז זה מה שקורה בגוף, ולכן גם יש לכל איבר, יש קערה אחרת, יש קערה כזאת גדולה ויש קערה כזאת קטנה. והקערה הגדולה... אתה יודע להחליט מה להשתמש? איך אתה מחליט מה עושים? אז מה שעושים בעצם, אנחנו לוקחים את הקערה, מעבירים אותה על פני הגוף, ולפי ההחזר של הצליל, אנחנו יודעים האם המקום הזה יש בו חסימה או אין. אם הוא מהדהד לנו בצורה טובה, סימן שהמקום הזה אין בו בעיה. אבל אם הוא פתאום נשמע קול עמום, או קול לא הרמוני, אנחנו יודעים שיש בעיה, או עודף או חוסר של אנרגיה. ואז בעזרת הקערות אנחנו יכולים, לפי המיקומים, כאשר אנחנו מתחילים מכפות הרגליים, וכל פעם עולים, ויש כל מיני קערות בכל מיני גדלים, שהגדלים והעובי של הקערה בעצם קובעים
את התדר שלה. וככה אנחנו יכולים לאזן על ידי זה שאנחנו עוברים עם הקערות. כאשר יש טיפול נניח, אני מעביר את כל הקערות כדי ליצור מערכת שלמה של הגוף שהוא ייכנס למצב של איזון. יש לי עוד שאלה אליך. בנושא של הצלילים, אבל צלילים שהם, אנחנו חשופים לכל מיני סוגים של צלילים. מהחדשות, מהריבים של הילדים, וגם מוזיקה וקולות של הטבע. אז איך הקולות האלה, איך האיברים שלנו מושפעים מזה? כי אנחנו חשופים לזה וזה לא הכי נעים לפעמים. שאלה מצוינת. אחת הבעיות הגדולות שלנו זה שאנחנו מרגישים ניתוק מאנרגיית החיים. כדור הארץ, העצים, הכל משדר לנו תדרים שמאוד טובים לנו. אבל אנחנו היום בעידן המודרני גורמים לתדרים האלה לא להגיע אלינו. אותה אנרגיית חיים שבעצם צריכה להעצים אותנו, לתת לנו, לקרקע אותנו, לאפשר לנו להרגיש טוב, נחסמת על ידי כל מיני גלים אחרים. הגלים האלה יכולים להיות גלים כמו מיקרוגל וטלוויזיה ומחשב ועוד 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 ועוד, והקווי האינטרנט וקווי מתח גבוה, וכל הדברים האלה בעצם גורמים לגלים אחרים שאנחנו סופגים אותם, כי צריך להבין שאנחנו גם מקלט וגם משדר, אבל שאלה מה אנחנו קולטים, ואם אנחנו קולטים את האנרגיות האלה הלא טובות, כמו למשל אמבולנסים שעוברים, אמבולנסים בנויים להפעיל אצלנו סטרס, כדי שאנחנו נפנה את הדרך. אבל לא רק אמבולנסים גורמים לנו סטרס, גם הקולות שאנחנו שומעים באוזן, למשל מהטלוויזיה, כאשר יש בו חיבור של גם תוכן וגם טון, כאשר מדברים אלינו כל הזמן בטון מודאג, שמדברים אלינו בטון, אפילו אתם יכולים לעשות ניסיון, רק להסתכל על שפת הגוף של האנשים, ואיך שהם מדברים, ישר יוצר בנו סטרס. ולכן אלה תדרים לא טובים בשבילנו, ולכן אנחנו חייבים להיות לדעת דברים, אבל לא לטבוע בזה. אנחנו היום 80% בחוץ, שומעים מה אמרו עלינו בפייסבוק, מה אמרו לנו באינטרנט, כל הדברים האלה בטלוויזיה, כמה אנחנו שומעים מתוך עצמנו, כאשר אנחנו הסיסמוגרף הכי חשוב. אנחנו, הפנימי שלנו יודע איזה תדרים נכונים בשבילנו, אבל בשביל זה צריך להקשיב. אם אנחנו לא מקשיבים ואנחנו כל הזמן נמצאים בחוץ, ומקבלים תדרים לא טובים, כמו אוכל נניח, כן, אם ניקח, זה כמו שבמקום לאכול אוכל בריא, כדוגמה, אנחנו אוכלים כל הזמן רק סוכריות וממתקים וסוכר, שמקלקלים לנו את הגוף. במקום לאכול את האוכל הבריא, אז ככה זה עם תדרים. אם אנחנו לא באמת מקבלים את התדרים האלה, ויש היום לתדרים האלה המון יכולות, יש היום תדרים שעובדים על גילוש 7 תדרים שנקראים סולפג'יו, שהם יכולים לגרום לנו, לאפשר לנו להתרכז, שמאפשרים לנו לעשות, להיכנס לשלווה, להרמוניה, לאהבה. כל הדברים האלה אנחנו מפסידים, כי אנחנו עסוקים בשטויות האלה, והעולם מציע לנו כאלה דברים טובים, ואנחנו פשוט לא מנצלים אותם. גדעון, אולי באמת זה הזמן שאולי תדגים לנו קצת ותראה לנו שנחווה. אוקיי. אז בואו ניכנס רגע לאיזשהו מקום שאתם לא כל כך רגילים,
לעצום עיניים, לוותר על השליטה רגע, ולהיות באיזשהו מקום של קבלה, וזה הכל, אני לא דורש מכם שום דבר יותר. אני רק אגיד שזאת השיטה הכי מהירה לצאת מסטרס, ואני אסביר אחרי זה למה. אוקיי, אז בואו נעצום עיניים, וחפש לנו איזה מקום שאנחנו מרגישים בו מאוד מאוד בטוח ושלב, ונהיה במקום הזה. זה יכול להיות בים, זה יכול להיות באיזה חורשה, זה יכול להיות בחוץ לארץ או בבית אפילו. ועכשיו תאפשרו לצלילים פשוט להגיע אליכם ולהתבונן. אז בואו נחזור לכאן ועכשיו. וואו. נודה לאיפה שהיינו. אנחנו תמיד יכולים לחזור למקום הזה. ופשוט נזיז קצת כפות רגליים, כפות ידיים, את הראש מצד לצד, ונהיה כאן. אז עינת, במקרה התכוונתי אלייך. מה אני אומר במקרה? מה? באמת רציתי לשאול משהו. כן, אבל לפני שאת שואלת, אני רציתי להגיד שלכל אחד יש את התדר שלו. תדר ייחודי, זאת אומרת, מלבד זה שיש לנו לכל אחד, ללב תדר ולכליות ולמעיים ולכל, יש גם לכל אחד, כמו שיש לנו באצבע, טביעת אצבע, יש לנו טביעת צליל, ולכל אחד יש את הטביעת צליל שלו, והיא לא קבועה, היא משתנה בהתאם לנסיבות. אני מקבל את הצלילים האלה בתקשור, כלומר אני מבקש לקבל את הטביעת צליל של כל אחד, לפני שאני מטפל בו.
האישית. מעניין. אז מה שרציתי לשאול זה שבחלק מהכלים שהשתמשת, חלק מהקערות וגם לא יודעת מה שאר הכלים שעשית, כי הייתי עם עיניים עצומות, אבל הרגשתי ממש רעד בגוף. לא בכולם, בחלק מהם. אז מה זה אומר? אז מה שזה אומר, זה אומר שהמקומות האלה זה המקומות שזה נגע בך. כי יש פה כל מיני תדרים, אנחנו פה עשינו איזשהו שילוב של תדרים. אני זוכרת את הקערה הראשונה. הקערה הראשונה ממש העבירה בי צמרמורת. הקערה הזאת, כן, זאת. אוקיי, זאת קערה שבאופן כללי היא האזור של הבטן עד, עד לפה בערך, שזאת קערה שהיא מאזנת את האזור הזה. עכשיו, האזור, צריך להבין שאנחנו מדברים על גוף נפש, כן? והצלילים, מה שהם עושים, הם לא רק נוגעים בחלק הפיזי ומרפים ועושים את כל הדברים האלה, אלא הם מתחילים לעלות דברים. כי מאחורי החסימות האלה יש אמונות, יש כל מיני דברים שתקועים בנו. ואז ברגע שאנחנו מתחילים להרטיט את המקום, כפי שהסברתי שיש שם גם נוזלים וגם יש שם אפילו אזור של עצמות, של שרירים, כל מיני מקומות, מתחיל הכל לנוע, ואנחנו צריכים להבין שלכל דבר בעולם הזה יש תדר. ואני שוב חוזר אלייך כמדענית, שבגלל שאנחנו יודעים שאפילו אם אני אסתכל במיקרוסקופ על העץ הזה, אני אראה פה בפנים את האטומים, זזים. זאת אומרת, הכל נמצא כל הזמן בוויברציה. והרעיון הוא שאנחנו צריכים לאזן את הוויברציה הזאת, בתוכנו, כדי שאנחנו נרגיש טוב. והמקומות האלה, חוץ מזה הם עובדים גם כמובן על הרמה הרגשית. המקום הזה זה מקום, לא סתם התינוק נולד מהמקום, החיבור לחבל הטבור, הוא במקום הזה. כלומר, במקום הזה יש המון רגשות, וזה לא פלא שאת הרגשת את זה שם. מעניין. כמובן גם בלב, כן? כן, בטח. אז באמת אולי זה זמן לשאול אם למשל אתה מאוד סקרנת, אני אף פעם לא עברתי סוג של טיפול כזה, זה מאוד מסקרן אותי מה שעכשיו הראית ומה שבעצם חוויתי בגוף, ואפילו אני אומרת חוויתי את זה דרך הזום, אז איך זה יהיה בטח הרבה יותר עוצמתי בחוויה אמיתית. אז איפה אפשר למצוא אותך באמת, מי הם רוצים ליצור קשר? אז אני מטפל כמובן בקליניקה שלי, אבל גם עושה טיפולים בזום, ובעיקר בנושא של סטרס, אבל גם של הפחתת כאבים, ועוד הורדת לחץ דם, כל מיני דברים שקשורים לנושאים האלה. אני חושב שהטלפון שלי שם נמצא, אפשר לפנות אליי בוואטסאפ, אני מטפל בכפר סבא. עכשיו, רציתי להגיד שאנחנו צריכים להבין שיש לנו אחריות על הגוף שלנו. אנחנו לא יכולים לתת את זה רק לרופאים. למרות שזה לא שאני שולל אותם, כן? כן. אבל תזכרו, אני הולך לספר לכם עכשיו משהו מעניין. הרפואה העתידית, אתם תיכנסו לדלת, בין היתר יגידו לכם, בואו תעמדו פה ויהיו כמה מכשירים שיעשו לכם איזושהי דיאגנוזה, יגידו אוי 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 אוי, הכבד שלו לא מאוד לחוץ, ואז ישמיעו לכם איזה תדר,
ואתם תירגעו, והמקום הזה יזרום והכל יהיה. זה יהיה הרפואה העתידית. אנחנו מדברים אפילו על סרטן, מכיוון שאמרנו שלכל חלק בגוף יש את המקום שלו, אז גם למשל לגידול יש תדר שלו, ותתארו לעצמכם שאתם משמיעים את התדר של הגידול, והגידול מתפרק ונעלם. כי יש תכונה לצלילים, שאם אנחנו בדיוק משמיעים את התדר בעוצמה מסוימת, החומר מתפרק. עכשיו, אל תאמינו לי, אבל זה מה שהפיזיקה אומרת. אם אתם זוכרים, בזמנו חוזליטו היה שר בקול כל כך גבוה, שהנורות התפוצצו באופרה. או אם ניקח קשרים, היום בונים את הקשרים בצורה כזאת, שרוח לא תנער אותם בעוצמה, כי קיימת סכנה שאם הרוח תגיע לתדר של הגשר, הגשר יתפרק. אז אנחנו משתמשים בזה גם לטוב וגם לרע, כן? וגדעון, אני רוצה שאנחנו לא נפספס, אתה הבטחת לי שאתה תיתן לנו איזשהו תרגיל שאנחנו יכולים לתרגל גם בבית, אז זה הזמן נכון, להציג לנו. נכון, אז תשמעו. אתם אומרים, איזה חכם, יש לו קערות, יש לו את הנבל פעמונים, אבל מה אנחנו נעשה בבית? אז הנה אני נותן לכם רצפט, נותן לכם מתכון. קח לך אוזניות, תרכיב אותם על האוזניים שלך, ולקחת איזה משהו שאתם מאוד מאוד אוהבים, ועכשיו אנחנו ניקח את השילוב של דמיון ביחד עם הצלילים, ואנחנו נבנה מכשיר שמנקה את הכאבים, את העייפות, כל הדברים האלה מנקה בעזרת הצלילים. אז איך עושים את זה? למשל, נגיד שאני משמע את הצליל הזה, וזה הצליל שלכם נגיד, כן? הצליל הזה כל הזמן נמשך, נכון? אתם שומעים איזה מנגינה, שומעים משהו, אתם מדמיינים שהצלילים האלה נכנסים מכף הרגל, ומתחילים לטפס כלפי מעלה. כל הזמן הם עולים, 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 מגיעים לברך, מגיעים לירך, ופה בירך יש לי כאב נוראי. אז מה אני עושה? אני משאיר את הצלילים האלה להסתובב במקום הזה, ומתבונן על זה, ואתם תתפלאו, הפלא ופלא, פתאום הכאב מתחיל לרדת, ואז הצלילים ממשיכים ללב וליד ולראש, לצד השמאלי נגיד אם התחלנו מרגל שמאל, ואחר כך עוברים לצד הימני, עוברים על דרך כל הגוף, ויוצאים דרך הרגל השנייה, ואז עשינו בעצם דרך הצלילים, עשינו סוג של ניתוח צלילי, שניקה לנו את כל הרעשים, את כל הסתימות שהיו בנו, באופן מסוים, כן? ואם אנחנו עושים את זה כמה פעמים, אתם תראו, אתם קמים חדשים. בלי כסף, בלי מאמץ, מתוך תענוג, תבחרו משהו שאתם אוהבים. גדעון, זה נשמע מופלא, זה נשמע מתכון מופלא, ואני בהחלט הולכת לנסות את זה, ומציעה לכולם לעשות את זה. עוד דבר אחד שרציתי להגיד, תבנו לכם מערכת של הקלטות, של צלילים, של אחד מביא אתכם לרוגע, אחד מביא אתכם לשמחה, אחד מביא, ותשתמשו בכל הקשת הזאת כל פעם. רעיון מדהים, באמת, היה תענוג לדבר איתך היום, אז תודה רבה גדעון שהיית איתנו היום, ותודה לכולכם שהייתם פה איתנו בשידור, ואנחנו כבר מחכים לחרוז הבא שבשרשרת. אז להתראות לכולם. תודה.